חג שמח לכל הצוות החינוכי של בית ספר נועם, להורים ולתלמידים המאוד יקרים. ואנחנו עומדים בחג הסוכות, ובחג הסוכות יש לנו דבר פלא. מזמינים ושפיזים, אורחים. אבל האורחים האלה, מכל אחד מהם, אנחנו לומדים לעצמנו איך לעשות ואיך לראות ואיך להתנהג כל השנה, ובמיוחד בחג הסוכות. והראשון שבהם, אברהם אבינו. הוא אבי האומה. מה הייתה המידה המיוחדת של אברהם אבינו? תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אברהם אבינו הטביע בנו, באומה כולה, מהי חסד. אברהם לא חושב על עצמו. אברהם תמיד חושב מה אני יכול לעשות עבור האחר, עבור השני. גם כשהדבר מאוד לא נוח לו. אברהם אבינו אחרי הברית מילה שלו, יש כאבים גדולים. אברהם בגיל מבוגר מאוד, אבל הוא רוצה לעשות, אולי יש אנשים שאין להם איפה להיות, אורחים, והוא עומד ורץ אחריהם, והשמש יוקדת, ואברהם אבינו מכניס אותם הביתה. קשה מאוד, אבל אני לא חושב עליי, אני חושב על האחר, ולכל אחד ואחד הוא שוחט פר. למה? מי שוחט פר לכל אחד? שכל אחד יהיה לו טוב. לשון, אדם שחושב רק על האחר, זה המידה הזאת, ישראל ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. את זה למדנו מאברהם אבינו. וזו הרעיון של חג הסוכות. סוכה ופרוס עלינו סוכת שלומך, שעושה שלום בין אחד לרעהו. איך עושים שלום? שאדם לא חושב שהוא מרכז המעגל, מה טוב לי, אני חושב מה אני יכול לעשות עבור האחר, עבור השני. זוהי הברכה שאנחנו נקבל. כי ברכנו אבינו זה רק בתנאי אחד. כולנו כאחד יחד באור פניך. כאשר כל אחד ואחד דואג לשני, והריבונו של עולם רואה את הילדים שלו, כמה כל אחד דואג לשני, גם ריבונו של עולם אומר, אם איתם אני רוצה לשכון, להשרות את השכינה, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ואז יש השראת השכינה. נזכה להשראת השכינה, לחוג את החג בשמחה ובגילה, ובמהרה ייבנה בית המקדש, ונזכה לעלות לרגל כולנו בצוותא. חג שמח.